צריכה להבין שיש לך שני תהליכים בגוף. אחד, זה לא להשמין יותר, לדאוג לא להשמין, להפסיק השמנה, והשני, זה לרוקן את הגוף שלך משומנים שכבר אגרת. זה שני תהליכים שונים. וזה בדיוק מה שאנשים מתבלבלים, חושבים שרק דיאטה, אפשר לצום, לא להפעיל אנרגטית גוף, זה טעות. את צריכה גם להסדיר את התזונה שלך, למצב שהסברתי לך, שהוא קודם כל מכוון לפינוי, פינוי, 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 לכן דיאטות כמו רק בשר, הן לא מתאימות לעניין הזה, כן? דיאטות חלב, לא, פלאו, לא, זה רק זמני, זה אנשים שיאכלו בסרטן בסופו של דבר. זה יותר, זה הרעלת חלבון, זה אפילו לא חלבון, הרעלת סיבים של גופות מתות, אנשים פשוט לא מבינים את זה, כן? אם הם היו עוסקים במדע, אם היו מבינים, שום דבר שהוא חד מדי הוא לא טוב, כן? תמיד, זה העקרונות של החיים. אז שוב פעם, את צריכה לדאוג לזה שיהיה ניקוי והזנה, ניקוי והזנה, ומצד שני את צריכה לשרוף, לדאוג לשרוף שומן, לשרוף, יופי. אז אנחנו לוקחים את החליפה והמשחה, אבל זה רק לערב. בבוקר את תעשי פעולה שאני אשלח לך, זה נקרא בוסטר, את לא צריכה הרבה זמן בשבילו, את יכולה לעשות את זה איך שקמת, שתי כוסות, את ה-300 וישר בוסטר, המון המון ויברציות, אני אשלח לך כמה סוגים של בוסטרים, כל בוקר תבחרי לך בוסטר אחר, הוא לוקח בין 5-8 דקות גג. תעשי את זה לא משנה מה, יפה, עצבנית, את מצב רוח, שכחת מטרה, את ככה, חדורת מטרה, ואת צריכה כל בוקר להזכיר לך מה רצית. שימי לך איזה תמונה איך שהיית פעם. זה חייב להיות מול הפרצוף. את רוצה אני אעשה לך הדמיה? אני יכולה לעשות לך הדמיה שאת לא תאמיני שזאת את. ואת תסתכלי על זה כל יום. את לא תאמיני, אני אעשה אותך דוגמנית על במבנה שלך, ואת תסתכלי כל יום, תסריקי מהעיניים. תבטיחי לי. עכשיו בערב את צריכה למצוא זמנים בין 4 ל-8, את עושה את האימון הגדול שהוא כבר בין 30 ל-40 דקות, ושם את כבר שמה חליפה, את שמה כבר את המשחה, ואת עוברת למצב טרמי, ממש ממש מזיעה והכל, אוספת שיער, שותה מים, וטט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 ט
מרגישה מושלם, עשית עבודה עכשיו. והדבר הזה תהיה קצת עייפה עם הזמן. ופה צריכה להיות חכמה. לסגור פה. לישון יותר. כי אם את לא תסגירי פה ולא תשני יותר, את תחפשי את זה בלהוסיף מזון. אוקיי? ואנחנו לפי מינונית. יש כמות נוזלים שאת צריכה, יש כמות סיבים ופרמנטים שאת צריכה מהירקות ופירות פחות. ויש לך את החתיכה של התוספת הזאת, או שזה החלבונים האלה שאת רואה פה. זה החלבון, דרך אגב. זה החלבון. ירק וקטניות, זה החלבון. מה שאתם קוראים לו חלבון, בשר, דגים, ביצים, תכלס. זה לא ממש. לא. קוראים לזה אחרת, ומי קורא לזה אחרת? מי שיושב ורואה מתחת למיקרוסקופ. זה גופות מתות, עם סכנה ממשית, להרעיל את הגוף ולהדביק את הגוף במלא מיקרו-אורגניזמים פתוגניים. אוקיי? מטריד. כל מיני דברים שלא היית רוצה שיכנסו ויתקפו את המערכת החיסונית שלך, כן? אז רואים את זה מתחת למיקרוסקופ, את יכולה לעקוב אחרי פייסבוק שלי, אני מעלה שם מצב הדם אחרי ביצה, מצב הדם אחרי בשר, מצב הדם אחרי דגים, זה מפתיע מאוד. את לא אוכלת בכלל, נכון? פעם אני אוכלת פעם ב, רוב המזון שלי הוא קטניה, ירקות, ואני חושבת שאני נראית לא רע. אני בת 46, כן, כאילו לא ילדה, ואני גם מתאמנת, אז באנרגיות, ואני לא ישנה הרבה. אין לי צורך. מי שישנה הרבה זה מי שנכנס המון לעימותים. אני שמה לב מתי אני יותר עייפה. מי שאוכל הרבה, מי שהמון מתאמת, ומי שמעקם נפש. זאת אומרת, עושה דברים כנגד רצון, למשל עבודה שהוא לא אוהב, בעל שהוא לא אוהב, סביבה. אז אלה אנשים שישנים הרבה.